שיעור שלישי, מפתח סול. בשיעור הזה נתמקד בלימוד מפתח סול, אך אותו העיקרון ינחה אותנו גם בלימוד המפתח הנוסף, שהוא מפתח פא. כזכור, מפתח סול משמש אותנו לנגינה לרוב ביד ימין ולמנעד הגבוה יותר של הפסנתר. מפתח סול נקרא כך כיוון שהוא מראה לנו איפה נמצא התו סול. הסול הזה הוא לא סתם סול, אלא אותו סול ספציפי שמעל לדו המרכזי. בצורה של מפתח סול יש חלל פנימי קטן שנראה כמו העיגול האליפטי של התו. המיקום של אותו עיגול יציין לנו איפה נמצא התו סול. הוא לעולם יופיע בקו השני. הוא לא יכול להופיע בקו הראשון או בבינה השנייה, אלא רק על הקו השני. ואני מדגיש זאת כי זה יעזור לנו לזכור איפה ממוקם התו סול. בכל פעם שנראה את התו על הקו השני, ולא משנה איך הוא יופיע, נדע שצריך לנגן את הסול שמעל לדו המרכזי. ברגע שאנחנו יודעים לזהות את התו סול, נוכל לזהות את שאר הצלילים שיבואו לפניו ואחריו. כאמור, הצליל שבא אחרי סול בעלייה במקלדת הוא לה. אז אם עליתי צעד אחד במקלדת, אני אעלה גם צעד אחד בחמשה. כלומר, אזיז את העיגול צעד למעלה, לבינה השנייה, וכך אוכל לקרוא את התו לה. באותו עיקרון נמשיך למצוא את שאר התווים, אך למען הסדר הטוב נעשה זאת הפעם בירידה. הצליל שבא לפני סול במקלדת הוא פא. אז במקרה הזה ירדנו צעד אחד במקלדת, וכך נרד גם צעד אחד בחמשה. כלומר, נזיז את העיגול צעד למטה לבינה הראשונה, וכך יסומן התו פא. עכשיו נמשיך. התו שבא לפני פא הוא מי, והוא נמצא על הקו הראשון אחרי רה, שיהיה מתחת לקו הראשון. עכשיו לפי הסדר הזה אמור להיות הדו המרכזי, אבל נגמרו לנו הקווים. כדי לפתור את הבעיה הזו נצייר קו דמיוני שיהיה מקביל לחמשה מלמטה, והוא יקרא קו עזר תחתון ראשון, שעליו נוכל לשים את הדו. כמובן שלא נצטרך את כולו, מספיק לסמן רק חלק קטן ממנו. כך בעצם נראה הדו המרכזי שלנו. באותו עיקרון נמשיך לרדת ונוכל למצוא את התו C, שיהיה עיגול מתחת לקו העזר הראשון שלנו. כך נראה התו C. לתו לה שוב נגמרו לנו הקווים. נצטרך קו עזר נוסף. לכן נצייר את קו העזר הראשון, ואחריו קו עזר שני מקביל, שעליו נשים את התו לה. כך נראה התו לה. לתו סול נצייר את שני קווי העזר, ואת התו נשים מתחתיו. הפא שמתחת לדו המרכזי יהיה על קו העזר השלישי. ברמה העקרונית אפשר לרשום כמה קווי עזר שרוצים בדרך זו. אבל מעבר לשלושה קווי עזר, יהיה זה מסורבל לקרוא את כל התווים. ולכן המציאו את מפתח פא, כדי להתמודד עם קריאת התווים בטווח הנמוך של המקלדת. אבל על כך בשיעור נפרד. עכשיו נעבור להשלים את קריאת התווים שמעל לתו סול לפי הדרך שלמדנו. כאמור, אם זה סול, אז מעליו יהיה לה, אחריו סי, דו, שנמצא באוקטבה מעל לדו המרכזי, רה, שנמצא על הקו הרביעי, מי, פא, סול, שנמצא מעל הקו החמישי, ושוב נגמרו לנו הקווים. אז באותה דרך נוסיף קווי עזר מקבילים לחמשה. לה יהיה כאן על קו העזר העליון הראשון, סי מעליו, דו על קו העזר העליון השני, ועקרונית אפשר להוסיף כמה קווים שרוצים, אבל שוב ניתקל בבעיה. קשה מאוד לקרוא את התווים עם יותר מדי קווי עזר. גם לזה יש פתרון, אבל על כך בהמשך. כרגע חשוב להכיר, לדעת ולזהות את מיקום התווים באוקטבה הראשונה. דרך נוחה שתעזור לנו לזהות אותם בהתחלה, היא לזכור ולשנן שלושה תווים עיקריים, שמהם נוכל לצאת ולזהות את שאר התווים. התווים יהיו הדו המרכזי, הסול מעליו, והדו באוקטבה מעליהם. את הדו המרכזי נזכור כי הוא נמצא על קו העזר התחתון הראשון. את הסול שמעליו נזכור כי הוא נמצא על הקו השני, בדיוק כמו מפתח סול. תמיד אפשר יהיה להציץ למקרה ששכחנו. ואת הדו שמעליו צריך לשנן. אין ברירה. אז ברגע שאנחנו זוכרים שזה סול, אז התו שמתחתיו יהיה, נכון, פא. ואם זה הדו המרכזי, אז התו שמעליו, בדיוק, רה. וכך הלאה. אם זה הדו הגבוה, אז התו שמתחתיו, בדיוק, סי.